בספטמבר האחרון ביקרתי בחוף המערבי של ארצות הברית וחזרתי למקום בו ביליתי שנתיים במכון סל כשר בלהויה. במעבדה היו מדענים ממדינות שונות ובשולחן שלידי עבד פוסט דוקטורנט מגרמניה, גרנוט ולטר שמו. אמו נכונו יחסי ידידות וחברות אמיצים. גרנוט ולטר נשאר בלהויה ולימים היה לי פרופסור באוניברסיטת קליפורניה שבסן דיאגו. כאשר הגעתי ללהויה, מהרתי לבקר אותו, אך הפעם הוא היה כבר במוסד יפה להפליא, בו היו כל הדיירים חולי אלצהיימר ודמנציות אחרות. גרנוט לא הכיר אותי, לא יצר קשר איתי למרות כל ניסיונותיי. הייתי עם החבר המשותף, ושמנו לב כי בחדרו מונחים כמה ספרי תווים. ואז הובלנו את גרנוט לאולם האורחים במקום בו היה פסנתר, והושבנו אותו מולו. גרנוט נדלק באחת, התבונן בספר התווים הראשון, זה היה ספר של בח, ניגן תוך כדי קריאת התווים וידע להפוך את הדף כאשר היה צריך להפוך אותו. החלפנו את ספר התווים והפעם הנחנו לפניו את תווי האימפרומטו מספר 4 של שוברט, ופעם נוספת הסתער על התווים. ניגן ואף דיבר לעצמו, לאחרונה הוא מדבר בעיקר גרמנית, שפת אמו. לא הייתי אומר שהוא שלט וניגן כאומן, אך המראה הדהים אותי. נפרדתי ממנו בצער רב, שוחחתי עם אשתו וקיבלתי את רשותה להראות את תמונתו ולהקדיש לו את ההרצאה של היום. מה שראיתי היה מפתיע בעיניי, אך לכל אלה העוסקים במדעי המוח לא היה בכך כל חידוש. הזיכרון המוזיקלי נשמר בקרב הסובלים ממחלת אלצהיימר מתקדמת, ואחזור לכך מאוחר יותר.